משהו להעברת מסר, אוף. מה? העברת מסר? מה הבעיה? זה השיעור הכי כיף, תקשיבי. קחי A4, צבע פנדה, צרי קצת דרמה, לא צריך יותר מזה כלום. פריזמה קלר, טוש ומרקר, גריד וגטר, לא צריך יותר מזה כלום. דבק פלסטיק, טאץ' פנטסטי, וגם שש פי יותר מזה כלום, לא צריך יותר מזה כלום. וואי, תודה רבה לכם, זכותכם יש לי מה להביא למחר. אין בעיה, וואי. דווקא לא יודעת אם הייתי מגישה. מתי שאת צריכה.